נבו, שירותים. אוהד, למי אתה חושב שהמכתב? ליזי, חיכיתי למכתב הזה. אוי, אני סקרן לראות את מה יש לך. חברים, עירית צריכה לאכול כליות. אוי, מייגד, אני לא מאמינה. הנה המנה שאת צריכה לאכול. כליות. הכי קריטי. אין לי זמן כל מה נתת לנ... אמא, יש לי משהו לספר אין לך. אין קולה? לא, לא חשוב. נבו! העולם ממשיך להסתובב, ואנחנו נמשיך להביא לכם מדי יום שישי בשעה הזו את מיטב הכתבות ששידרנו במהלך השבוע. הפעם מדובר בשבוע ה-46 של שנת 2007, ולפני הכל כמו...